התחלתי ללוות בעלי עסקים לפני קרוב לשבוע. בעסק שלהם הם תקועים באיזושהי תקרת זכוכית מסוימת, ויש לזה הרבה מאוד סיבות שהגענו אליהם במהלך הפגישה הראשונה. הבנו שהם לא מתנהלים כבעלי עסק, הבנו שהם מתנהלים כזוג שעובד מהבית, שכשבא להם אז הם עובדים, כשלא בא להם הם לא עובדים. הם לא ידעו בדיוק מה הם מוכרים, הם לא ידעו בדיוק באיזה מחיר לתמחר את זה, הם לא ידעו איך להגיע ללקוחות, הם לא ידעו איך לסגור את העסקאות, הם לא ידעו לנהל שיחת מחירה בצורה תקינה. וכל הדברים שבעצם הם עשו, הם היו בינוניים. יחד עם זאת, אני חייב לתת להם איזשהו ציון טוב, בעניין שבסופו של דבר הם הגיעו בכל חודש, ללא יציבות יותר מדי, אבל בסך הכל בממוצע, ל-25,000 שקל בחודש. זאת אומרת שהם מדי פעם הגיע לקוח שהוא מאוד מאוד בשל, מאוד מדויק, שרצה לסגור איתם, הכיר אותם, ראה את הפעילות שלהם, ואהב מה שהם עושים, ופשוט נכנס כלקוח. כשהתחלתי את העבודה לפני שבוע, היה להם לקוח שנמצא איתם קרוב לשנתיים, שמשלם להם ריטיינר של 10,000 שקל בחודש. שזה מכובד מאוד, כי זה גם מראה שהשירות שלהם הוא טוב, והוא נשאר שם הרבה זמן. אבל יחד עם זאת, לא הייתה יציבות לעסק. וכשהתחלנו את התהליך, הדבר הראשון שעשינו, נגענו בנושא המשמעת והנהלים שלהם בעסק. אני חייב לציין שמהכנסה של 20,000 שקל בחודש קפצנו בשבוע האחרון ל-51,000 שקל, והחודש עכשיו אנחנו בשביעי לחודש. אתמול זה היה, זאת אומרת 6 ימים מתחילת החודש, מהראשון, קפיצה מאוד מאוד גדולה. זה לא אומר שבטווח הרחוק הם יישארו במספרים האלה, אם לא תהיה להם את המסגרת שכרגע לוחצת עליהם לפעול בצורה מקצועית מהבוקר עד הערב. זה כמו איזשהו מאמן כושר אישי שנכנס לתוך החיים של העסק ופשוט כל הזמן מבקר ומפקח ומכוון ומדייק. והמסגרת הזאת היא מקפיצה את הקשב של בעל העסק לעסק שלו. היא מקפיצה לו את המספרים מול העיניים עם דשבורד שהוא יכול לראות כמה כסף הוא עשה. הרבה פעמים הם בכלל לא היו עסוקים בזה. הם לא ידעו כמה הם מכניסים עד שנגמר החודש, או עד שהגיע פתאום איזשהו חוב למס הכנסה, או הלוואה כזאת או אחרת, או הרואה חשבון בפגישה רבעונית כזאת או אחרת. אמרו לבעלי העסק שיש להם תשלום כזה וכזה, או רווחים כאלה וכאלה. זה לא עניין אותם בשוטף. וזה דבר שצריך לעניין אתכם, כמו שאתם נוסעים ברכב, ויש לכם דשבורד, שאתם יודעים בדיוק באיזה מהירות אתם נוסעים בכל רגע נתון. שיש לכם מפה כמו Waze, שאתם יודעים איפה אתם נמצאים ביחס לנקודת הפתיחה שלכם, ועוד כמה זמן תגיעו ליעד. אם אין לכם את הדברים האלה בעסק, אתם לא מתנהלים כמו בעלי עסק. ואני מזמין אתכם לפגישה שתשנה לכם את האופן שבו אתם פועלים ביום יום. אני מבטיח לכם שמהפגישה הזאת, אתם תתחילו לראות מהר מאוד שינויים בעסק, צמיחה, כמובן במידה ותיישמו את כל הדברים האלה במהירות. להתראות, אני מחכה לכם בפגישה. תשאירו את הפרטים, נחזור אליכם.